ברונשטיין? הוא בחופשה נעימות, דוקטור חוסיין. כבר לא צריכה ללדת. יש איזו בעיה? עבר לי. עבר לך הלידה. כן, אתה יודע איך זה. עונתי. מפתיע אותך שאני ערפי. מפתיע אותי שאתה רופא. סליחה? אבל אם אתה מיילד כמו שאתם מכינים קפה שחור... אוי, והאבטיחים שלכם, וואו, אני כל ההיריון שהגעתי את בעלי, אבטיח של ערבים, אבטיח של ערבים, אבטיח של ערבים, אבטיח של ערבים. בסוף הוא אמר לי, רק שהאבטיח בבטן שלך לא יהיה של ערבים. יש לך צירים. לא, לא, לא. את לא צריכה ללדת. לא, לא, טוב, אולי אני ילד רק קצת. טוב, גברת, תשבי מיד תגיע אחות, תיתן לך אפידורל, זה חומר מרגיע. ג'מילה! ג'יבי לאפידורל בניחור! גברת, למה את לוקחת את ההר הבית? בואי, תשבי, תרגי, אני אתן לך טיפול מצוין, בבקשה. בסדר, אדון מחמוד. דוקטור חוסיין. אותו דבר! פועל בניין מיילד אותי. טוב, גברת, מה השם? נירה גד. אוקיי, מיס גד. אני רואה שהיית בשמירת הריון. כן, אוי, זה היה סיוט, ממש עוצר. אתה יודע איך זה. עיכובים ביציאות? כמו אצלכם, בעיקר בחגים. טוב, גברת, העובר שלך נשמע לי בסדר גמור, את יכולה להיות רגוע, הוא נשמע גם כן רגוע. זה בגלל שהשמעתי לו מוסיקה. מה, השמעת לו מוצרט לתינוקות? לא, בייבי כולתום. איפה באמת משיגים את זה? לך לקניון בשכם, יש שם מבצע חיסול. בבקשה, גברת, זה טופס, תחתמי פה, טופס ויתור סודיות רפואית, בבקשה. אני חותמת ויתור? חותמת ויתור על הקו הירוק שם. איפה? ליד ה-X. איפה אתה? לא, דוקטור ברונשטיין בחול. יש רופא אחר. לא, הוא נהדר, הוא פשוט בן דוד. זה בסדר, לא הבנתי. שלום תגיע. שלום, אני צריכה אותך. שלום עכשיו. ג'מילה! ג'יבי לאפידורל, אודרוב כבר, נו! ג'מילה, כיף חלק, סבח אל שוקרן, סיידתי וסדתי. לא אפידורל, שוקרן, כול כלב. אני מלחיץ אותך? בוא נראה, אתה לובש חלוק ארוך באמצע הקיץ ויש לך חוטים. אני רופא. אני כנה? גברת, אני רופא מבוקש. זה ממש מרגיע. הם יודעים מזה במודיעין שם למטה? גברת, אני רופא בכיר. כן, באיזה סיירת בכיר? אז עדיל אל-קסאם? ממש טיפוס כובש. ערבי מסריח. מה אמרת? שהלוואי שהדו-קיום יצליח. הוא יוצא. אוקיי, הנה הראש שלו יוצא, הנה הראש שלו בידיים שלי. הוא חוזר פנימה ו... אני לא יולדת פה. למה? יש לך דם על הידיים.